אז בוא נשאל אולי את מנהל הבית ספר. אני רוצה להצטרף באיזושהי פרספקטיבה מקצועית לדברים של אמיר. אני חושב שיש קשר בין שתי הסוגיות, זאת אומרת, הקריסת הערכים היא באה לידי ביטוי בחינוך הממלכתי, העובדה שמחנכי הדור הבא לא נותנים להם מספיק לגיטימציה לעשות חינוך אידיאולוגי, חינוך ערכי בצורה ישירה ונוכחת בבתי הספר, בחלק מהמקומות, היא קשורה גם לעובדה של אובדן הקשב ואובדן המשמעות. אני חושב שהחינוך הממלכתי באתגר היסטורי, אני מקווה מאוד שבבחירות הבאות... מנסים להחליש אתכם באופן מכוון? במכוון, בואו נשים את הסימן שאלה, אבל באופן מאוד ברור, החינוך הממלכתי הוחלש בעשורים האחרונים בצורה עקבית, לא רק בתקציבים, אלא גם במקום שלו בחברה, מבחינת הלגיטימציה, להוביל תהליכים חינוכיים, ערכיים, שיושבים על חינוך הומניסטי, ליברלי, דמוקרטי, בדלת הראשית, זה בא לידי ביטוי גם במקצועות הלימוד. כל המילים השמאלניות האלה שאתה מדבר עליהן עכשיו. קודם כל אין שום בעיה בעיניי במילה שמאלני, אבל זה לא... זה מעבר לשמאל וימין, זה לא קשור לציר הזה. זה יושב יותר עמוק בקשר בין החברה לחינוך, ובהבנה שאנשי החינוך הם משרתי החברה במובן של בניית סט הערכים שלה. את הדבר הזה דווקא בחינוך החרדי הקהילות מבינות, ובחינוך הממלכתי יש פער. אותו צריך לסגור, והאתגר העצום של שר החינוך הבא, או שרת החינוך הבא, אנחנו מקווים, יהיה באמת לטפל בדברים האלה, ולתת לחינוך הממלכתי את המקום שמגיע לו, ולהוביל את הילדים אל העולם, אל הדור של הדור הבא, חינוך דמוקרטי ליברלי עמוק.